השר גלנט, שר החינוך. אדוני שר החינוך, שמייצג פה את הממשלה, יש לי שאלה אליך. על מי אתם עובדים? באמת, על מי אתם עובדים? אמר פה חבר הכנסת האוזר שהציג את הצעת החוק, שאם יהיו עכשיו בחירות, אז האיתנות של משקי הבית תיפגע. ובכן, בעלות ובעלי משקי הבית במדינת ישראל משפשפים את אוזניהם בתדהמה. אם יהיו בחירות, האיתנות שלהם תיפגע? על מי אתם עובדים? אתם נתתם להם מענק 500 שקל לכל ילדה וילד, ואחר כך 300 שקל לכל ילדה וילד הבאים בתור, וביד השנייה, כשלא שמו לב, ביטלתם את מתווה הצהרונים. אז עכשיו קיבלו חד פעמי 500 שקל, אבל תצטרכו לשלם כל חודש 350 שקל בשביל שיהיה מי שיקח את הילדה או הילד מהגן או מבית ספר בשלבים מוקדמים, משום שאלוהים יודעת הממשלה לא דואגת שיהיה מי שיקח אותם. על מי אתם עובדים? נתתם 500 שקל לילד, אבל ביד השנייה אתם עושים תשלומי הורים משוגעים לשנה הבאה. נתתם 500 שקל חד פעמי לילד, אבל הילדות והילדים האלה צריכים מחשב בשביל ללמוד מהבית, לימוד מקוון שאתם עוד לא ארגנתם, ולא ברור לכם בכלל איך הוא קורה, ולא ברור שיש אינטרנט מתאים לדבר הזה, וגם אם יש אינטרנט, ההורים צריכים לשלם אותו, אבל אתם נתתם 500 שקל חד פעמי לכל ילד. על מי אתם עובדים? על מי אתם עובדים שנתתם את המענק החד פעמי הזה ולקחתם את המימון לנוער בסיכון, לילדות וילדים שלפעמים אין להם בית? אין להם בית, ואם יש להם בית, אין להם שמץ תמיכה בבית. ואת הפרויקט הילה הזה שמחזיק אותם, פשוט מחזיק אותם ונותן להם סיכוי, פשוט לקחתם להם. על מי אתם עובדים? נתתם גסם גם למבוגרים, לא רק לילדים. 750 שקל למבוגר, חד פעמי. וואו. אבל לקחתם ביד השנייה, לקחתם את רוב מקומות העבודה שהיו לאנשים. האבטלה הגדולה ביותר בתולדות המדינה, מיליון מובטלות ומובטלים. עכשיו אתם לוקחים את החל"ת. לקחתם לאנשים את חופש התנועה שלהם, סגרתם להם את העסקים שלהם. כל אולמות האירועים, כל ענף התעופה, התיירות הפנימית, מסעדות נפגעות. אבל נתתם 750 שקל, ועכשיו אתם אומרים שאם לא נעביר את הדחיית שקר כלשהו הזאת של התקציב, איתנות משקי הבית תיפגע. באמת, אדוני, איך אתה והחברים שלך בממשלה הזאת חושבים שאזרחיות ואזרחי ישראל לא מבינים שאתם פשוט עובדים עליהם ומשקרים להם ומורחים אותם, וכל מה שנועד החוק הזה לעשות זה למרוח אותם עוד חודש, חודשיים, אולי שבוע, אולי שבועיים, איך שתחליטו, מה שבא לכם. ככה או ככה, אתם פשוט ממשיכים לעבוד עליהם.